היום נדבר על תכונות של שאיפה לאפס, ונתחיל בלהסביר מה מיוחד דווקא באפס. אז נביט בטענה הבאה: תהי סדרה AN ויהי גבול ממשי סופי כלשהו. אזי הסדרה AN שואפת לגבול L אם ורק אם המרחק בין אברי הסדרה לגבול L שואף לאפס. מה שאנחנו הולכים להראות זה שזה בעצם אותה הטענה בדיוק. בואו נראה. לפי הגדרת הגבול, הסדרה AN שואפת ל-L אם לכל אפסילון גדול מאפס, כלומר לכל מרחק חיובי החל משלב מסוים, המרחק בין אברי הסדרה לגבול קטן יותר מאפסילון. כלומר אברי הסדרה נמצאים בסביבה של L שהרדיוס שלה הוא אפסילון, בקטע מ-L מינוס אפסילון עד L ועוד אפסילון. כעת בואו נרשום את הגדרת הגבול עבור הביטוי השני. הערך המוחלט של AN פחות L שואף לאפס אם לכל אפסילון החל משלב מסוים המרחק בין אברי הסדרה לאפס קטן יותר מאפסילון. אבל בואו נסתכל על הביטוי הזה. הרי מה זה פחות אפס? אפשר למחוק את האפס, זה הביטוי עצמו. ומה זה ערך מוחלט של ערך מוחלט? הרי ערך מוחלט הוא כבר ביטוי אי שלילי, אין צורך בערך המוחלט החיצוני. זה שווה ל-AN פחות L בערך מוחלט בלבד. ועכשיו אנחנו רואים שבעצם שתי ההגדרות אומרות בדיוק אותו דבר. לכל אפסילון קיים מקום בסדרה, כך שאחריו AN פחות L בערך מוחלט קטן מאפסילון. ואם שתי ההגדרות זהות, כמובן ששתי הטענות שקולות. מסקנה אחת חשובה למשפט הזה מתקבלת במקרה הפרטי ש-L שווה 0. אם נציב L שווה 0, נקבל שסדרה שואפת ל-0 אם ורק אם הערך המוחלט שלה שואף ל-0. הרי זה צריך להיות ערך מוחלט של AN פחות 0, אבל הפחות 0 מיותר פה. אז סדרה שואפת ל-0 אם ורק אם בערך מוחלט היא שואפת ל-0. נמשיך לטענה הבאה. כעת תהיינה שתי סדרות: AN סדרה ששואפת ל-0 ו-BN סדרה שהיא חסומה. אני מזכיר מה זה אומר שסדרה חסומה. זה אומר שיש חסם מלרע לכל אברי הסדרה ויש חסם מלאל לכל אברי הסדרה. אז מה ניתן לומר על הסדרה AN כפול BN? כלומר האיבר הראשון שלה הוא A1 כפול B1 והאיבר השני שלה הוא A2 כפול B2, וככה אנחנו כופלים איבר איבר ומסתכלים על הסדרה החדשה הזו. מה ניתן לומר עליה? היא בהכרח שואפת לאפס. ואיך זוכרים את זה בקצרה? AN היא סדרה ששואפת לאפס, כלומר אפסה. BN היא סדרה חסומה, ואם אנחנו כופלים אפסה בחסומה, מה אנחנו מקבלים? מהי הסדרה החדשה? גם הסדרה החדשה אפסה. סך הכל אפסה כפול חסומה היא סדרה אפסה. בואו נוכיח את זה. אז מה בעצם צריך לעשות? צריך להראות שלכל סביבה של אפס, החל משלב מסוים, אברי הסדרה נמצאים בפנים. אז איך אנחנו מוכיחים טענת לכל? מתחילים ביהי. כיוון שזה גבול סופי, יהי אפסילון גדול מאפס. אז יהי אפסילון גדול מאפס, אנחנו צריכים למצוא מקום כך שאחרי המקום הזה המרחק בין אברי הסדרה לאפס קטן יותר מאפסילון. נתחיל בלנתח קצת את הביטוי הזה ונראה האם אנחנו מצליחים למצוא מקום שהחל ממנו זה באמת קטן יותר מאפסילון. אז כמובן שפחות אפס אפשר להסיר, והערך המוחלט של מכפלת איברים היא מכפלת הערכים המוחלטים. אנחנו רוצים שזה יהיה קטן מאפסילון החל משלב מסוים. אנחנו צריכים למצוא מקום החל ממנו המכפלה הזו קטנה מאפסילון. אנחנו יודעים ש-BN היא חסומה,
נסמן את החסם שלה ב-M גדול. אז אנחנו יודעים ש-BN בערך מוחלט קטנה יותר מהמספר M גדול לכל N. אנחנו יכולים להמשיך לפתח את הביטוי הזה בהתאם. כיוון שאיברי הסדרה BN בערך מוחלט קטנים ממש מ-M, ניתן לומר ש-AN כפול BN קטן או שווה מ-AN כפול M. למה שווה? הרי פה יש קטן ממש. כי ייתכן ש-AN שווה ממש ל-0, ואז 0 כפול כל דבר נשאר 0. כעת, מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים שהחל משלב מסוים כל הדבר הזה יהיה קטן יותר מאפסילון. הרי אם זה קטן יותר מאפסילון, בוודאי שהביטוי המקורי קטן יותר מאפסילון כפי שרצינו. כיוון ש-M גדול ממש מ-0, ניתן לחלק בו, ונקבל ש-AN בערך מוחלט כפול M יהיה קטן מאפסילון, אם ורק אם AN בערך מוחלט קטן ממש מאפסילון חלקי M. כלומר, הצלחנו לבודד את AN ולקבל איזשהו תנאי עליו שאנחנו צריכים שיתקיים החל משלב מסוים. האם הגיוני שהחל משלב מסוים AN יהיה קטן יותר מאפסילון חלקי M? כיוון ש-AN שואפת ל-0, אפסה, זה נתון לנו, לכל סביבה של 0, החל משלב מסוים כל איברי הסדרה נמצאים. גם עבור הסביבה שמרחקה אפסילון חלקי M ימינה או שמאלה מ-0. לכן קיים איזשהו מקום שאחריו המרחק בין איברי הסדרה AN ל-0 קטן יותר מאפסילון חלקי M. ועכשיו אנחנו יכולים להרכיב את כל ההוכחה. אז נבחר את N להיות בדיוק N1, ואכן לכל N אחרי המקום הזה, מה קורה? המרחק בין AN, BN ל-0, הלא הוא שווה למכפלה של הערך המוחלט של AN והערך המוחלט של BN, קטן או שווה מהערך המוחלט של AN כפול M, כי BN חסומה, זה השימוש בנתון ש-BN חסומה, וזה קטן יותר מאפסילון. מדוע? כי AN קטנה יותר מאפסילון חלקי M לכל האיברים אחרי N1. M ו-M מצטמצם, וסך הכל קיבלנו שזה קטן יותר מאפסילון, בדיוק כפי שרצינו. נעבור לטענה הבאה והאחרונה של השיעור. תהיינה שתי סדרות AN ו-BN ששואפות ל-0. אם נסכום את האיברים שלהם, כלומר A1 עם B1, A2 עם B2, ונסתכל על הסדרה החדשה שהיא סכום שתי הסדרות, האם בהכרח גם הסדרה החדשה עדיין תשאף ל-0? או אולי סכום המספרים הקטנים הללו והמספרים הקטנים הללו איכשהו יגדל? אז התשובה היא אכן כן, סכום שתי הסדרות AN ועוד BN אכן שואף ל-0. כאן אתן הערה קטנה להמשך. אפשר להסיק מכך שזה נכון לכל מספר סופי של סדרות, אבל אם יש לנו סדרה שבה כמות האיברים בסכום הולכת וגדלה, כלומר האיבר הראשון הוא איבר אחד, האיבר השני הוא סכום של 2, האיבר השלישי הוא סכום של 3 וכן הלאה, אז המשפט הזה כבר לא תקף, כי כמות גדלה של איברים קטנים עשויה לא לשאוף ל-0. אבל כאן הכמות זהה, בדיוק שני איברים בכל פעם, וסך הכל אנחנו נוכיח שסכום סדרות אפסות היא אפסה. אז יהי איזשהו אפסילון גדול מ-0, אנחנו צריכים למצוא מקום N כך שאחריו AN ועוד BN פחות 0 בערך מוחלט יהיה קטן יותר מאפסילון. כרגיל, נפתח את הביטוי הזה, נחלץ את AN ואת BN שעליהן יש לנו נתונים, ונראה איך אנחנו עושים את מה שצריך, איך אנחנו מוצאים את המקום הזה שאחריו הכל מסתדר. בואו נראה. ראשית, כמו תמיד בשאיפה ל-0, המינוס 0 פה נעלם. עכשיו יש לנו את הערך המוחלט של AN ועוד BN. נשתמש באי שוויון המשולש, שאומר שהערך המוחלט של סכום של שני גורמים קטן או שווה מסכום הערכים המוחלטים
של כל אחד מהגורמים. כעת אנחנו רוצים שהחל משלב מסוים הסכום הזה יהיה קטן יותר מאפסילון, ואז על אחת כמה וכמה הסכום המקורי יהיה קטן יותר מאפסילון. כל סדרה בנפרד צריכה להצטמצם כך שסכומן ביחד יהיה קטן יותר מאפסילון. אז מה נדרוש? נדרוש שכל אחד מהביטויים יהיה קטן יותר מאפסילון חלקי 2. האם מותר לנו? בוודאי. נתון לנו ש-AN ו-BN שואפות ל-0, כלומר לכל סביבה של 0, גם סביבת אפסילון חלקי 2, החל משלב מסוים אברי הסדרה יהיו בסביבה. בואו נרשום את זה בדיוק. כיוון שהסדרה AN שואפת ל-0, קיים איזשהו מקום N1, כך שאחריו AN פחות 0 בערך מוחלט קטן יותר מאפסילון חלקי 2. כלומר, אברי הסדרה נמצאים בסביבת 0 בקטע ממינוס אפסילון חלקי 2 עד אפסילון חלקי 2. ו-AN פחות 0 בערך מוחלט, זה כמובן שווה לערך המוחלט של AN. את אותו הטיעון בדיוק ניתן לומר על BN, כלומר, קיים איזשהו מקום N2 שאחריו ערך מוחלט של BN קטן יותר מאפסילון חלקי 2. מה הבעיה? לא מספיק לנו האחד בלי השני. אנחנו צריכים שגם ערך מוחלט של AN וגם ערך מוחלט של BN, כל אחד מהם יהיה קטן יותר מאפסילון חלקי 2 ביחד. נניח למשל שזה קורה החל מהשלב האלף, N1 שווה אלף. ונניח שזה קורה החל מהשלב 500. N2 הוא 500. החל מאיזה שלב שני הדברים קורים גם יחד? החל מאלף, החל מהגדול מביניהם, וזה בדיוק המקום שאותו נבחר להיות N גדול. אז נבחר את N גדול להיות המקסימום בין N1 ל-N2, ולכל N קטן שגדול יותר מ-N גדול, כיוון שהוא המקסימום ביניהם, בפרט הוא גדול גם מ-N1 וגם מ-N2, בדיוק כמו שאנחנו צריכים. ומה אנחנו מקבלים סך הכל? המרחק בין AN ועוד BN ל-0 שווה לערך המוחלט של AN ועוד BN בזכות אי שוויון המשולש, זה קטן או שווה מסכום הערכים המוחלטים. אבל כיוון ש-N גדול מ-N גדול ולכן גדול מ-N1 ומ-N2, AN בערך מוחלט קטן יותר מאפסילון חלקי 2, הרי AN סדרה אפסה, והחל מהשלב הזה היא בסביבת אפסילון חלקי 2 של 0. וגם BN קטן מאפסילון חלקי 2, כי עברנו גם את N2. אבל מה זה חצי אפסילון ועוד חצי אפסילון? כל סדרה נשאה באופן שווה את הנטל, חצי אפסילון ועוד חצי אפסילון זה סך הכל אפסילון. ואם נקרא את כל השורה הזו מההתחלה אל הסוף, אנחנו מקבלים שהמרחק בין AN ועוד BN ל-0 סך הכל קטן יותר מאפסילון, בדיוק כפי שרצינו. אז סכום של שתי סדרות אפסות היא סדרה אפסה, וכמו שאמרתי זה נכון לכל מספר סופי, ולצערי אפילו אם נחבר 120 ששואפים ל-0 עדיין נקבל משהו ששואף לאפס. נתראה.